تبيع اسمهم بدك تكون من كشار مع عالم بدك تعرف عالم بدك تصير فرسان بكل يافا عالم كلها تعرف انت بتبيع اسمهم يطلع واحد اخو شرموطة بنيكك اول شيء כבר חצי שנה מאז שחזרת לעבודה, אף אחד לא רואה אותך פה, אף אחד לא שומע אותך פה, אתה לא שואל מה קורה, אתה לא עוזר לי בכלום. למה לעצור סוכן סמים? השכנים שלו, שהוא מוכר לילדים שלהם סמים, עוזרים לו במעצר, שחררים אותו. בדי שהם מתמות. אם אחד מהם מתמות, אני לא משחרר.